אז מה זה פוטנציאל? פוטנציאל, קודם כל, זה סך כל האיכויות, התכונות, היכולות, המיומנויות שיש בכל אחד ואחת מאיתנו. הפוטנציאל שלנו וגם של הילדים שלנו מורכב מאינטליגנציות. אינטליגנציות שונות, יכולות שונות, מגוונות. היכולת שלי ללמוד טוב, היכולת שלי לקפוץ ממש רחוק, היכולת שלי להיות חברה טובה. כל אלה אינטליגנציות. המימוש של הפוטנציאל הזה, זה הביטוי של היכולת המיוחדת שיש בכל אחד מאיתנו. מימוש פוטנציאל אישי זה לחיות מתוך הכרה שהכל, אבל הכל אפשרי עבורנו. אין שום מגבלה מלבד הדמיון. והמחירים שאדם מוכן לשלם כדי לממש את זה. זו ההכרה שאני, אתם והילדים שלנו מוכשרים בכל תחום שרק נרצה. אם אנחנו חלשים בתחום מסוים, זה לא בגלל שאין לנו כישרון בציור, פיסול, ריקוד, מתמטיקה, ספורט, אלא פשוט מפני שמעולם לא למדנו את זה, לא התאמנו על זה, לא השקענו בזה, ולא בחרנו להתמקד בזה. מי שמשפיע על המימוש הזה שלנו ושלהם זו הסביבה שאנחנו גדלים בה. התגובות שאנחנו מקבלים מהסביבה, על הפעולות, על המעשים, על ההתנהגות שלנו. זה גורם לנו להמשיך ולעשות את אותו דבר, או לא לעשות אותו. מה שגורם לאדם להיות מאושר זו תחושת מימוש. אם כך, גם ילד מאושר זה ילד שמממש את עצמו, ומרגיש שהיכולות שלו, ההוויה שלו, האמונות שלו, היכולות של מישהו, מקבלים סביבה תומכת. בכל אחד מהילדים שלנו, שלכם, יש אינטליגנציה אחת לפחות בולטת במיוחד. אז תחשבו, שאם ילד יקבל קרקע פוריה מההורים שלו, לממש אותה, הוא יצליח לממש את הפוטנציאל שלו. לדוגמה, הילדה שלך מאוד אוהבת להיות בחברת אנשים, לדבר, היא מתעניינת, היא סקרנית בכל מה שקורה סביבה. אבל לא פעם אתם אומרים לה, את חצופה, את מתערבת, זה לא עניינך, זה רק מבוגרים, אל תתערבי, אל תגיבי. בעצם, האינטליגנציה הבולטת שלה, והסקרנות הבריאה הזו שלה, יכולה להיות מנוף לחיים שלה. זו אינטליגנציה בין אישית גבוהה. כך שאם כל הזמן נעיר לה, נכבד את הסקרנות הזו שבה, ולא נאפשר לה לממש את הפוטנציאל שלה בתחום הזה, אנחנו נפגע בה. אתן לכם עוד דוגמה. הילד שלי מטפס על סולם בגן השעשועים. הוא עולה למעלה, עולה ויורד, ומה עובר לי בראש? אני מתה מפחד, יואו, הוא יכול ליפול, זה מסוכן. ואני יכולה גם לצעוק, לורד למטה, זה מסוכן, אבל הוא עם יכולות, הגוף שלו יציב, הוא ספורטיבי. ואז אם הוא ישמע אותי עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, אני יכולה לחבל ביציבות שלו וביכולות שלו ובתחושת מסוגלות שלו. יכול להתחיל לפחד ולהרגיש אולי שהוא לא יכול. באותו רגע אני יכולה לכבות משהו בו. האינטליגנציה התנועתית הפיזית שלו יכולה להיות מצומצמת ולקבל אפילו סירוס בלי שאני אשים לב. אז מה כן כדאי לעשות? איך כדאי להגיב? כדאי שנברור טוב טוב את ההערות שלנו כלפי הילדים שלנו. כדאי שנקפיד להגיד דברים מעצימים. כדאי שנפסיק להגיד דברים כמו את אף פעם לא, תמיד את, תרד, אל תעשה, זה לא. הכבוד שבו נתייחס לילדים שלנו וליכולות שלהם, זה הכבוד שהם ייתנו לעצמם וגם לנו. תחשבו על זה רגע. קרה לכם פעם שעבדתם, וממש ממש השקעתם במשהו, ואז נכנס הבוס, או אפילו קולגה, ואמרו לכם, למה שכחתם לעשות את זה, ואת הסעיף הזה, ואת הקובץ הזה? איך זה מרגיש בגוף? איך זה מרגיש בלב? איזה מחשבות עוברות? אמא, היו אומרים לכם, עשיתם עבודה ממש יפה. אני מעריכה את ההשקעה שלך. אני רואה כמה מאמץ, יכולת ולמידה השקעת במסמך הזה, ואם את יכולה רק להוסיף את זה ואת זה, אני אשמח. איך זה היה גורם לכם להרגיש? זו בדיוק הנקודה. השלבים הם מאוד פשוטים כדי לממש את הפוטנציאל של הילדים שלנו. קודם כל נהיה מודעים לכך, נבין שלילדים שלנו יש אינטליגנציות מרובות, ולפחות אחת שהן בולטת. הדבר השני, זה שאנחנו יכולים להתחיל לאתר אותה, ולזהות אותה. בקורס שלי, איך לממש פוטנציאל אצל ילדים, אני ממש מלמדת איך מזהים פוטנציאל אצל ילדים. הדבר השלישי, להקפיד על דיבור מעצים, על דיבור מכבד, על דיבור מקדם. על כל הכבוד, מיד מחובר לערך ולתכונה חיובית שיש בילד שלי. על יפה מאוד עשית, מחובר למילה טובה, לערך ולתכונה. וגם אם לפעמים יש התנהגות שהיא מפריעה לנו, או מביכה אותנו, תחשבו איך אתם מוצאים את מה חיובי בה. תחשבו איך אתם מצליחים להעצים את הילד בתוך הדבר הזה. רוצה לתת לכם תרגיל.
תמצאו אותו גם בספר, בכל מיני וריאציות. תמצאו את היכולות הבולטות של הילדים שלכם. תתחילו להסתכל במה הם טובים. תסתכלו על ההתנהגויות שלהם. תראו במה יש להם יכולת בולטת, גבוהה, מה הם אוהבים לעשות, איפה התשוקה, איפה האש בוערת בהם. שם תצליחו לעזור להם לממש את עצמם. אם הם נהנים מהפסקות, אולי הם נהנים משיחות עם חברים, אם הם נהנים מצופים, או נהנים ממתמטיקה, או מטיפוס, או מריצה, או מקריאה, או מטלוויזיה, או מאיזה משחק מיוחד שדרכו הם מצליחים להרגיש טוב, כי הם עובדים על יכולת אסטרטגית גבוהה. תכתבו לעצמכם אותם. אתם מוזמנים לכתוב לי באתר. יש הרבה מקומות באתר להשאיר פרטים, לכתוב, שאלות, להתייעץ. זה הזמן שלכם. לפתח את אומנות ההורות שבכם. תודה רבה שהייתם איתי כאן.